קודם. אני רק רוצה להוסיף משהו, שאני אתמול ביקרתי מפונים מסדרות בים המלח, ותוך כדי ההסברים שאני מקבלת, ניגשת אישה למנהלת לידינו. אישה ניגשת למנהלת המלון ואומרת לה, אני חייבת לקבל טיפול פסיכולוגי. היא לא מגדירה מה, היא אומרת טיפול פסיכולוגי. ואז באותה נשימה היא אומרת, לא, לא, לא חוסן, לא מחוסן, לא מהחברה האזרחית. עכשיו, אני שאלתי את המנהלת, מי בעצם, היא אומרת לי, מגיעים לפה ממשרד הבריאות, ושואלים מי צריך, אבל מי שנמצא איתנו זה החבר'ה מהחברה האזרחית. עכשיו, זה בדיוק מביא אותי למה שאמרתי בוועדת בריאות. בוועדת בריאות אמרתי, זה לא רק עניין מי ניגש, מי מטפל, זה גם מה האיכות שלו מבחינה מקצועית, והיום, והאם הוא מיועד לתפקיד הזה שמוגדר לו כמטפל בטראומה, ובפוסט טראומה, כי אנחנו מדברים כבר על מעל לחודש. למה כוונתי? אנשים טובים ונהדרים, הכל טוב ויפה. גם משרד הבריאות צריך להבין שהוא לא יכול להישען עליהם. ברור. הוא לא יכול להישען עליהם, הוא צריך להכשיר. עכשיו אני אתן לך דוגמה, דבר מאוד פשוט. את יודעת שמי שנכשל במבחן פסיכולוגיה קלינית, את יודעת שהוא צריך לחכות שנה כדי לגשת למבחן הבא? למה? מישהו אגב דיבר עם שר הבריאות על הנושאים... אני עוד... אני מ-2019 אומרת את זה. לא, אבל... מ-2019 אני אומרת את זה. שר בריאות חדש. יש תקנות... אז הוא... תראי, אי אפשר, הוא נכנס לפני שבועיים. אמרתי, נכון. אבל אני עוד עם הורוביץ אמרתי, למה אתם... למה שנה שלמה צריך לחכות? גם לעריכת דין, גם לראיית חשבון, הבת שלי רואה את חשבון, היו להם שני מבחנים בשנה. יכשלת במבחן הראשון, תלך למבחן השני. את יודעת, אבל שנה שלמה. ושומעים אותך ואומרים, אוקיי, אז את הקואליציה. ברור, אני אומרת את זה. זה התקנות שצריך לשנות אותם, ואני אומרת את זה, ואני אמשיך להגיד את זה. צריך להדעד את זה, כי... אז זה מה שאני אומרת. אם משרד הבריאות, ואני אומרת לך את זה באופן הכי ברור, יש לי המון דברים טובים להגיד על משרד הבריאות, אבל אם משרד הבריאות, וזה מה שהתכוונתי כשאמרתי לך לגבי הגישה והשיטה, לא ישנה את הגישה, זה לא ישתנה לעולם, גם אם תשימי עכשיו, 100, איך נעניתי? רק לא לדרוש עכשיו ולפתוח את התקציב.